הזמן קצר והמלאכה מרובה, יש הרבה מאוד הלכות, אנחנו נדבר, אי אפשר להקיף את כל ההלכות, נדבר קצת על מכירת חמץ, קצת על המצרכים, איזה מצרכים קשרים, וקצת על ליל הסדר. אז אמרנו בעזרת השם ברב, יום חמישי בלילה, יש מצווה על כל יהודי לבדוק את החמץ. בדיקת חמץ זה המצווה הזו מדי רבנן. למה מדי רבנן? כי ברגע שאדם מפקיר את החמץ, אחרי בדיקת חמץ מה אנחנו אומרים? כל חמירה, כל חמץ שנמצא ברשותי, אנחנו מפקירים אותו. שאדם בודק את החמץ, למה יש מצווה לבדוק את החמץ? אם אני עשיתי, ביטלתי את החמץ והפקרתי את החמץ, למה יש מצווה לבדוק את החמץ? המצווה מדי רבנן. למה מדי רבנן? שם האדם יניח בבית חמץ, ובכל המה יהיה, ואז יבוא לאכול את זה. הצריכו רבותינו לבדוק את החמץ, רבותיי, הצריכו. שאלו אותי היום, יש אנשים, אשרי עם ישראל, הולכים לבית מלון. הולכים לבית מלון מיום שישי בבוקר ועד יום מוצאי שבת הבא. כן? השאלה, האם הם מחויבים לבדוק את החמץ? הוא אומר לי, אני בכלל לא נכנס לבית בכלל. או יש ילדים, הולכים להורים. כל הפסח היו אצל ההורים. והוא רוצה להיות פטור מבדיקת חמץ. אז השאלה, אז תלוי. אם הבן אדם יוצא, באמת, יוצא ביום שישי מהבית, אז ביום חמישי בלילה חל עליו חובת בדיקת חמץ. וכיוון שחל עליו חובת בדיקת חמץ, אז הוא לא יכול להיות פטור בזה שאני בלב הכי ביום שישי לפני יום חמישי מהבית. אם יש סיכוי שהוא יחזור, רבותיי, אין שום היתר לא לבדוק את הבית. אני מדבר באדם שבוודאי נוסע והוא לא חוזר עד אחרי המימונה, עד אחרי סוחג, הבן אדם הזה נזכר לחזור לבית. כיוון שהוא לא יהיה בבית במהלך החג, האם הוא חייב לבדוק את החמץ ביום חמישי בלילה או לא? אז התשובה היא כזאת. התשובה היא כזאת, אם ביום שישי האדם יוצא מהבית, בוודאי הוא חייב לבדוק את החמץ בלילה. עכשיו, מה יהיה הדין האדם הזה יוצא ביום חמישי בבוקר? יום חמישי בבוקר הוא יוצא לבית מלון. חמישי בבוקר, ממילא ביום חמישי בלילה הוא לא נמצא פה. האם האדם הזה יהיה חייב בבדיקת חמץ, או האדם הזה לא יהיה חייב בבדיקת חמץ? לא חייב, לא שייך. למה? הוא לא נמצא, אתה אומר. האמת, הוא יהיה חייב בבדיקת חמץ, ואני אסביר למה. הוא נמצא עכשיו במלון כנר בטבריה, ביום חמישי הוא נסע. ובחדר של מלכות. אבל ביום חמישי בלילה, שהוא גר בירושלים, הבית שלו חלה עליו חובת בדיקה. לכאורה, הוא מה אמור לעשות? הוא אמור לחזור, לבדוק, ואחר כך שחזור בחזרה למלון. אז מה אנחנו עושים? יש תחבולה להינצל מהדבר הזה. יש, תקשיבו רבותיי, יש ברבנויות, יש טופס מכירת חמץ כפול. מוכרים פעמיים את החמץ. מוכרים את החמץ ביוד דלד, ומוכרים את החמץ ביום חמישי. אדם שביום חמישי בלילה הוא לא יהיה בבית, ילך לרב ויגיד לו, כבוד הרב, אני רוצה למכור את החמץ, עד של מכירת חמץ ביוד ג' בניסן, דהיינו ביום חמישי בבוקר, כבר אתה מוכר את החמץ, ממילא ביום חמישי בלילה, שהוא לא יהיה כל חול המועד בבית, והוא רוצה להיות פטור בבדיקת חמץ, יבקש מהרב, תן לי טופס של מכירת חמץ של יוד ג' בניסן, ממילא ביום חמישי כבר מוכרים את החמץ, החמץ לא ברשותי, אני לא חייב לפסחים בדף קופה, אומרת, לא ייראה לך חמץ, לך לא ייראה, אבל מותר לך לראות חמץ של אנשים אחרים, חמץ של גוי מותר לראות, חמץ של הקדש מותר לראות, אדם הולך בעיר העתיקה, רואה שם חמץ, אסור לסכה על החמץ, מותר לסכה, זה לא חמץ שלי, התורה לא אסרה רק חמץ שלי. אז ממילא ביום חמישי בלילה, יום חמישי בצהריים, כבר הרב מכר איזה את החמץ למי לגוי, זה כבר לי אין חמץ ביום חמישי בלילה, אני פטור מבדיקת חמץ. אבל רבותיי, כל זה בתנאי שברור לו שהוא לא יחזור בחול המועד לבית. אבל אם יש סיכוי שהאדם הזה בכל המועד יחזור לבית, סתם שאלו אותי גם כן, יש כאלו אשכנזים, תראו, מקפידים לא להשאיר חמץ גמור בבית. יש כאלו שרוצים להשאיר קמח בשביל המימונה, בשביל המופלטה. נכון? הנה, דוד מחייך.
לא יכולים בלי מופלטה במתי, במוצאי החג, ואז הם רוצים להשאיר, הם רוצים להשאיר קמח. אז בוא נגיד לך, פעם היו מוכרים אותך, הייתה המכירה, הייתה אליבא דכולי עלמא. למה? בזמנה, לפני 2000 שנה, 1000 שנה, עד לפני 300 שנה, איך היו עושים מכירת חמץ? היית הולך לגוי, מוכר לו את כל החמץ, הגוי מביא לך כסף, וגמרנו, זה בכלל לא חוזר אליך. מכירה גמורה. אף אחד לא פקפק על המכירה הזאת. מלפני 300 שנה, המכירה השתנתה. מה השתנתה? אתה מוכר את החמץ לגוי, והגוי במוצאי החג אומר לך, תשמע, התחרטתי וחזרה. ואז זה נראה כערמה. ואם זה נראה כערמה, יש כאלו שפיקפיקו על מכירת האנשים, במיוחד אשכנזים, שהם סוברים כמו הגאון מבינה, שהגאון מבינה הוא מאוד פיקפק במכירה הזאת, הם בכלל לא עושים מכירת חמץ. הם מחסלים את החמץ לפני החג, הכל, הם לא קונים הרבה חמץ בשבוע הזה, ומה שנשאר מחסלים, הכל בסדר. ככה זה השיטה של הגאון מבינה, של הריטב"א. רוב האחרונים, ועל זה הספרדים, יותר חמץ הזאת. במיוחד שזה הפסד מרובה. אדם יש לו 10 בקבוקי ויסקי, 20 בקבוקי ויסקי, 30 בקבוקי ויסקי, מה אתה עושה? שישפוך אותם? זה עולה הרבה כסף. אז יתירו לו למכור, אבל שתדעו לכם שזה לא דבר אליבא דכולי עלמא. לא דבר, יש הרבה מקפידים לוותר על מכירת חמץ. אבל, ואני אומר את זה בצורה ברורה, גם מי שלא משאיר חמץ בבית, צריך לבצע מכירת חמץ. ולמה? אם אין לי חמץ, למה מכירת חמץ? כי כל אדם, אין אדם שאין, ברוך הבא, ברוך הבא מאיר היקר. אני אומר, גם אדם שלא משאיר חמץ בבית, חייב לבצע מכירת חמץ. והשאלה למה? כי לכל אדם אולי יש לו איזה מניות, ויש לו איזה מניה אחת של אוסם, מניה אחת של ברמן, אולי מניה של אנג'ל, וגם אם יגיד לך, כבוד הרב, אני אין לי מניות, אני דלפון, אני שום דבר, בסדר, יש לו קופת גמל, בדרך קופת גמל, הנה יש פה סוכני ביטוח, אגידי לך שקופות גמל משקיעים 10% בכל מיני מניות, כן? ואז יכול להיות שהפקיד בבנק דאג לך שיהיה לך חמץ ברשותך, ואז אתה יכול לעבור בבל יראה, בבל ימצא, ואתה לא יודע כלום. לכן כל אדם טוב יעשה אם יעשה מכירת חמץ, לא משנה, יש לו, אין לו, כי אי אפשר לדעת אם הוא, יש לו מניות, אפילו יש לו 1%, 2%, לא משנה. יש לו חלק במניות, יכול לעבור על בעל ייראה ובעל יימצא. זה פחות או יותר עניין של מכירת חמץ. עוד דבר, אני רוצה שתבינו שמכירת חמץ זה דבר מאוד חשוב. בדיקת חמץ, יש כאלה שחושבים, טקס, מחביאים 10 פתיתים, מחביאים את החשמל, הילדים מחביאים, צועקים חם, קר, ואבא שובר את הגב, עובר מחדר לחדר, אבל האמת, אני אגיד לכם בצורה ברורה. וככה זה לנהוג. עיקר בדיקת חמץ, זה אמור להיות במטבח. אנשים בודקים בכל מיני מקומות, מה אתה בודק בחדר שינה, מה אתה בודק, קודם כל תבדוק במטבח. למה במטבח? במטבח יש הרבה פעמים, יש תבלינים. שאדם משתמש בו כל השנה, והוא בטוח שאין איזה חמץ. תדעו לכם, פלפל שחור זה תבלין מאוד יקר. הם מערבבים שם לפחות 30% או 40% של שעורה בתוך הפלפל השחור. ולמה הם עושים את הדבר הזה? הם רוצים לחסוך, הטחון. הם רוצים, פשוט הם רוצים לחסוך בעלויות. לכן, אני אומר סתם כאן, מי שרוצה לקנות תבלינים טובים לכל השנה, יקנה בפסח. בפסח התבלינים נקיים, נוצצים, בלי חומר משבר, בלי כל מיני דברים, בלי הכל בדוק. לכן צריך השגחה טובה מאוד. אדם לא יקנה תבלינים בתפזורת. אין דבר כזה. פלפל שחור זה 30% חמץ. אדם אומר, מה יש בדבר הזה? הוא יכול, אשתו יכולה לבשל, ובליל הסדר, והוא לא מבין, והוא לא יודע שהוא יכול חמץ. למה? כי הוא קנה פלפל שחור בלי השגחה, ובדרך כלל התבלינים הרבה פעמים מערבבים שם דגן. מה? כל דבר. תדעו לכם, דבר שאין לו הכשר לפסח, רוב הסיכויים שהדבר הזה חמץ. ולמה?
כי יש הרבה, היום אין מוצר שלא מכניסים שם כל מיני מרכיבים, עשרות מרכיבים. אי לא כתוב מכיל דגן, אבל יש לנו חוק בינלאומי שפחות מ-5% בכלל לא צריכים, לא צריכים לכתוב. במילה, זה לא בטל ב-60. זאת אומרת, אדם יכול לשתות ולאכול דברים, והוא אומר, אין פה, לא מכיל כלום, והוא לא יודע שהוא אוכל חמץ בפסח. לכן הדברים האלו חשובים. לכן צריך לפתוח את המקרר, את ה... ביום חמישי בלילה, את המקרר, את הארונות, את המקפיא, כל מיני מקומות. לפעמים אדם שוחרר בקבוק בירה באיזה מקום, לפעמים אדם שכח, אני יודע, פיתות, חבילה פיתות, שכח, זה בתוך המקפיא, עמוק, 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 שכח. לכן החובה מוטלת על בעל הבית לבדוק את החמץ בצורה טובה. עוד פעם, במה? אני אומר עוד פעם, גם כן שאדם מבטל את החמץ, תבער את החמץ, אבל אתה לא בערת, כי החמץ שלך נמצא פה. אז נכון שאתה עשית, אתה עשית פה מכירת חמץ, אבל מה לעשות שמכירת חמץ צריך לרשום את זה בגדול חמץ, ועשו לך לפתוח את הדבר הזה. לכן לפני כן אתה צריך שלא תגיע הדבר הזה, אתה מבין אותי? אתה לא יכול להגיד לנושא מכירת חמץ ולשים בקבוק ויסקי על המדף, כי אני מכרתי אותו. אם אתה יכול להגיע לחמץ הזה בחג, אז ודאי שעוברים לפחות זה דבר, בוודאי, האדם צריך לעשות, בדרך כלל, הפירוש הוא כזה, בדרך כלל זה מוטל בבתי כנסיות, בישיבות, בתלמודי תורה, זה מוטל, על מי זה מוטל? מוטל על בעל הבית, על בעל הבית. נכון, נכון, נכון. אז אתה שם אמור לבדוק, אתם אמורים לבדוק את החמץ שם. בוודאי, ואני מאמין שבחורי ישיבה יש הרבה חמץ בארונות, כן, זה לא קצת, יש להם הרבה חמץ, צריכים לבדוק את החמץ, וכמובן, גם למכור את החמץ, כמובן, זה שלכם, צריכים למכור את החמץ, לא, אדם לא יכול להגיד, זה לא שלי, זה שלי, קנו לו את זה, זה דבר לא, הוא קנה את הדבר הזה, בבתי כנסיות, גם כן, הגבאים צריכים למכור את החמץ, ברכב הפרטי של האדם, אדם צריך לבדוק את החמץ, כן? ביום חמישי בלילה אדם חייב, אם אדם אין לו נר, יבדוק לאור פנס, למרות שבפנס זה מחלוקת, אפשר להקל, לברך על פנס. אני אומר, עוד פעם, יש בזה מחלוקת בדבר הזה. נגיד מכונית. מכונית לא מברכים. הוא ניקה אותה. לאור יום, הוא לא צריך פנס. נכון. הוא מחמש שזה הבדיקה שלו. מה פה? ביום חמישי בלילה הוא חייב לבדוק את הרכב, כל מקום. דוגמה, עוברים על הארונות נגיד, ארונות בבית, נכון? אתה מוציא את הדברים, וזה, וחייב לעבור בארונות האלה עם פנס, וזה הבדיקה שלהם. נכון. גם באמצע, כאילו לפני חודש. נכון. אז למה בבית הבודק? רבותינו, איפה שאתה מסובב? יפה, אתה תהיה גם ברכב. רבותינו תקנו בדיקת חמץ, למרות שניקלו וזה, תקנו בדיקת חמץ, וזה המציאות שאדם הרבה פעמים מוצא חמץ בלילה. לא פירורים, לא מדברים על פירורים, אלא מדברים על חמץ, איזה פסטה שנשארה באיזה מקום, והיא נקטה את הארון, כי היא אמרה בסדר, מחר היא תאכל את זה, מחותם תאכלו זה, וזה נשאר באיזה מקום, לכן אדם חייב לבדוק, במיוחד רבותיי, תבלינים. לא, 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 לא. בכל מכזית, אדם לא עובר על שום איסור, בא לראה ובא למצא, רק אם אדם ישיר כזית, אז עובר על בא לראה ובא למצא. יש לנו עוד דבר שצריכים לדעת, יש כאלו מקפידים לאכול מצה שמורה, עבודת מכונה כל החג, ותראו, יש הרבה אנשים לא אוכלים מצה שמורה מכונה, אלא קונים מצות רגילות. יש ראשון לציון, יש אביב, נכון? יש ירושלים. זה לא מצה שמורה. לא מצה שמורה. למה אלו מקפידים ואלו לא מקפידים? ממה זה נובע? יש לנו הלכה. כל חמץ בפסח, או אפילו באלף, לא בטל. אם נפל פירור בפסח לתוך איזה שק של אורז, או לתוך תבשיל, אפילו באלף זה לא בטל. למה לא בטל? כל האיסורים בטלים ב-60. חמץ בפסח אפילו באלף לא בטל. ולמה? למה? מה, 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 למה? כתוב בתוספות בפסחים דף ב', בגלל שתי טעמים, או בגלל שזה איסור כרת, החמירו בו, אבל זה קשה מאוד, גם חלב זה איסור כרת ולא החמירו, אלא הטעם העיקרי, בגלל שכל מהלך השנה אדם לא בודל מהדבר הזה. כל מהלך, הדבר הזה מצוי לאדם הזה, החמירו רבותינו, שחמץ בפסח לא בטל אפילו
באלף. מה היה הדין החמץ לפני, לפני פסח? הוא התבטל. אישה הפתעה עוגה. ואירה אלא משעת התחינה. יש לנו חשש גדול. אולי אחרי שקצרו את, ה, את, ה, את החיטים, אולי נפל איזה קצת טיפת לחות, אולי טיפת גשם, אולי טיפה, אולי, אולי, ואז הדבר הזה יחמיץ. אז מה תגיד לי? בסדר, לא קרה כלום. אבל זה יתבטא לפני החג? בסדר? אבל שמגיע החג, זה חוזר ונעו. לכן, המצות מכונה. אלו שעושים מצות מכונה, מצה שמורה, הם מקפידים לנקות את המכונה כל 18 דקות בלחץ אוויר. אז אם היה שערי שבצק שנשאר שם, כל 18 דקות מנקים אותו, הכל. אבל המצות שהן לא שמורות, הם לא מנקים אותו כל 18 דקות. מה פתאום? כל כמה שעות במקרה הטוב, אם לא פעם ביום. ומן הרבה פעמים נשאר שם כל מיני בצקים קטנים, שזה נכנס לכל התער עובד. נכון זה בטל ב-60 לפני חג הפסח, אבל בפסח זה חוזר ונעור לפי הרמב״ם ולפי האשכנזים. לכן הרמב״ם, לכן התימנים, יותר מחויבים לאכול מצה שמורה ולא מצה רגילה. הוא הדין, אשכנזים, ספרדים יותר מקלים. אני אומר שברוך השם היום אכשור דרה, היום מה שקורה היום, שבאמת תראו הרבה אנשים מקפידים מאוד לאכול מצה שמורה, אפילו אנשים שלא נמצאים בעולם התורני כל הזמן, טוב שהקפידו לאכול מצה שמורה ולא מצה רגילה. ומהטעם הזה חבל להיכנס לכל מיני ספקות שהדבר הזה בטל ב-60 ואחר כך זה חוזר ונאור, לכן עדיף לאכול את המצה השמורה. אני מדבר על מכונה, לא מדבר על עבודת יד. חוץ מהדבר הזה, בליל הסדר נוהגים, מה זה נוהגים? הרי כתוב שאדם צריך לאכול מצה ושמרתם את המצות. הגמרא דורשת שיהיה מצה לשם מצת מצווה. היום המכונה, רוב הפוסקים אומרים שזה לא לשם מצה מצווה. חוץ מאולי הרב פישר, זה הדעה שלו, עוד כמה פוסקים מתירים מצת מכונה. רוב ככל הפוסקים לא מתירים לאכול מצת מכונה בליל הסדר. ולכן אם אדם אוכל מצת מכונה בליל הסדר, גם אם היא שמורה, אולי בדיעבד גדול, אולי יצא ידי חובה. היום, לכן ראוי שכל אחד יאכל מצות שנעשו במיוחד, מצות עבודת יד, שנעשו במיוחד לשם מצת מצווה. יותר מעודב. עכשיו אני אגיד יותר מזה. יש שלוש שיטות בראשונים. יש כאלה אומרים שבכלל לא יצא ידי חובה במצה שלא נאבטח אחרי חצות היום. רבותיי, אולי הרבה לא יודעים את הדבר הזה. יש ראשונים שאומרים, כך הביא את זה השולחן ערוך, בבית הזה הביא את זה. יש ראשונים שסוברים, גם אם אדם אוכל מצה עבודת יד, ברוך הבא, לא יוצא ידי חובה, אם המצה הזאת לא נאבטח אחרי חצות היום. לכן ראוי לכל אחד להשתדל, לקנות מצות שנאפו, לכן זה מאוד יקר, הדבר הזה מאוד יקר, אה? יש מאפיות בירושלים, יש בכל מיני מקומות, יש, שאופים את זה בערב החג, זה חשוב מאוד, מי שנמצא במקום ואין לו, בסדר, לא נורא, אבל מי שנמצא בדור ירושלים יכול להשיג בקלות כל מיני מאפיות, כל מיני חבורות, כמו שחייש רבני, שושנים דוד, אופים מצות אחרי חצות, וזה הליבה דקולה עלמה, יוצאים בזה ידי חובה. כן, אחרי חצות ערב החג, יום שישי. דהיינו, לא. אני אומר עוד פעם, מי שקשה לו, בסדר, אפשר לאכול מצות עבודת יד, אפילו שנאפה לפני חצות, אבל עבודת יד חייב, כן. אבל המצה של התימנים, הפטיירה הזאת, שמורחים אותם, מה הבעיה? אם המצה הזו, אין בעיה, אם המצה הזו נעשית כמו שצריך, עם השגחה, אז אין בזה בעיה, שיהיה כמו לפה, כמו פיטה, אין בזה בעיה בכלל כלל בעיקר. הרב, שלא ישכח לדבר על המצה הזו של הכלים. כלים. אני כבר אגיע לכלים. לא, בגלל, אני אגיד לך, יפה, בגלל ששם את זה הכל זה. טוב, אתם שואלים על כלים. איך מכשירים כל מיני כלים? איך מכשירים תבניות, תנורים, מיקרוגל, מדיח כלים, גז, שיש, שולחן, אנחנו נדבר בסירים.
יש לנו הלכה בגמרא, כי בולעו כך פולטו. כלי, איך שהוא בולע, ככה הוא פולט. זאת אומרת, כלי שבישלת בו חמץ בכלי ראשון, אז גם הגעלה שלו צריכה להיות בכלי ראשון. אם החמץ השתמשת בו בכלי שני, גם צורת ההכשר צריכה להיות בכלי שני, לא צריך בכלי ראשון. לכן, אני אסביר, לא, זה עמדת את הקדמה. סיר, אדם שבאדם שכל מהלך השנה השתמש סיר של החמין, או סיר לחד, הוא עשה שם חמין, עפה שם חיטים, בישל שם חיטים, פתיתים, קוסמין, כל הדגן, פסטות, והוא לא קנה סיר לכבוד פסח. הוא רוצה להכשיר את הסיר הזה. האם יכול להכשיר את הסיר הזה, או לא יכול להכשיר את הסיר הזה? כתוב בשולחן ערוך בסימן תף נון ב', לוקחים את הסיר הזה ומגעילים אותו. יש מקומות, בכל מיני מקומות, בירושלים, בני ברק, כל היום, היום גם בהרבה ערים, יש מקום שמכשירים את הכלי. אתה לוקח את הסיר, והוא מכניס, לוקח את הסיר הזה, שהוא חמץ, הוא מכניס אותו לתוך יורה רותחת של מים חמים, ומה קורה? המים החמים הם מפליטים את כל החמץ הבלוע. החמץ הבלוע, שהוא בתוך השכבה של המתכת, זה יוצא על ידי החום של המים הרותחים. ואז אתה לא יכול לעשות דבר כמו פיילה עם מים רותחים. כן, אם יהיה לך סיר גדול עם פיילה כמו מים רותחים, והמים מבעבעים מאוד מאוד מאוד, חכה, והסיר הוא קטן, אתה צריך להגיד אותו בבת אחת, נכנס כולו, זה מצוין, אבל בתנאי שאתה צריך לפגום את המים. מה הכוונה לפגום את המים? אני אסביר מה הכוונה. יכול להיות שאתה לוקח את הסיר הקטן ואתה שם אותו בתוך הסיר הגדול, מה קרה עכשיו? החמץ יצא מהסיר הקטן, כי החום הוציא את החמץ מהסיר הקטן, אבל אם השהית אותו במים יותר מדי, החמץ נבלע. לא, איפה שאני כאילו טובל, לא זה פיילה מפלסטיק, לא משהו. מה מפלסטיק? מה? אתה צריך לשים את הפיילה על האש, על האש. על האש. אתה מבין מה אני אומר? זה מאוד קשה שיהיה דבר כזה. מאוד קשה, הפיילה גדולה על האש, ואת הסיר הקטן... והקומקום ורקיחה מלאה על הבסטור. איזה קומקום. אתה צריך לדעת, סיר, הוא צריך הגעלה מבפנים ומבחוץ. מבפנים אני מבין למה, אתה אומר. זה בלה מבפנים את החיטה ואת ה... אבל למה מבחוץ? כי הרבה פעמים זה גולש. וכמה זה גולש, הוא בולע גם מבחוץ. לכן כשאתה לוקח את הסיר הזה, צריך לשים אותו את כולו בתוך יורה רותחת, לפגום את המים, כדי שהמים שלא יבלע בחזרה, וגם כן כתוב בתשובת הגאונים, שאחרי שאתה מוציא את זה, צריך לשים אותו בתוך מים קרים. לכן צריך להקפיד בדבר הזה, לכן בבית הדבר הזה לא מצוי כל כך שיהיה דבר כזה. לכן מן הראוי, או לקנות סיר חדש, או לקחת אותו למקומות שמגנים את הסירים. כל דבר אפשר להגיד, כל דבר שהוא ממתכת אפשר להגיד. דבר שהוא עשוי מפיירקס או מדורלקס או מזכוכית ושאר דברים, זה לא צריך הגעלה, זה בסך הכל שוטפים אותו והכל בסדר. רק מתכת צריך הגעלה. פורצלן או קרמיקה, הדברים האלו, זה אין לזה היתר, אי אפשר להשתמש בזה בפסח. ולמה? כי זה דינו כמו כלי חרץ, כלי חרץ אין לו שום תקנה, אין לו תקנה. אותו דבר, לשנות כלי מבשר לחלב, אם יש לך דוגמה יש לך עכשיו איזה מחוות בשרי, ואתה רוצה להפוך אותו למחוות חלבי, אותו דבר, אתה לוקח את המחוות, אתה עושה לו הגעלה, מגעין אותו, ואתה הופך אותו כל יום מבשר לחלב, מחלב לבשר. היום הוא בשרי, מחר יהיה חלבי. מחר חלבי, למחרתיים בשרי, יקר לי זה מוטל, למרות שהמגן אברהם אומר לא לעשות דבר כזה מבשר לחלב, זה שהוא לא יתבלבל, אבל הספרדים לא יחמירו את החומרה הזאת. לכן מותר לקחת כל כלי, להפוך אותו מבשר לחלב בלי בעיה. מה אתה אומר? איך? מחוות
טפלון יש לו בעיה, אני לא, מחבת בשרי שהוא טפלון, אין לו שום היתר, אין לו שום היתר. כשאני אומר מחבת יש לו היתר, זה רק מחבת, איזה מחבת? ששמים לו שמן. ולמה, ולמה, מה הטעם? יש, אבל זה לא פשוט. אני אגיד, לאט לאט, יפה. יש הראש, הראש במסר פסחים מביא ככה. הוא דיבר על מחבת, הוא הביא, יש כאלה שאומרים, שמחבת לא יעזור לעגלה, ככה אומר הראש. למה לא יעזור לעגלה? הרי אני שם שמן, הטעם שלפעמים השמן מתייבש, ואז נמצא שאתה משתמש במחבת בצורה יבשה ביבש, ודבר שישתבש ביבש, ידוע, כל דבר שישתבש ביבש, כי בו לא כך פולטו, צריך ליבון. לכן הראש הביא את הראשונים האלו שסוברים שמחבת צריך ליבון. עד פה בסדר? מה? לכאורה אין הבדל, לפי השיטה הזאת אין הבדל. הראש חלק עליהם, וככה פסק השולחן ערוך, בסימן תף נון א', מרן הביא להלכה למעשה, מחבת חמץ, שאתה רוצה להשתמש, אין בעיה, תעשה לו הגעלה, הכל טוב ויפה. איפה הבעיה? יש ביורי דעה מרן בקוף כף א', שם מרן הביא מחבת שהשתמש בו באיסור, צריך ליבון. ויש פה סתירה. פעם אחת מרן אומר שצריך ליבון, פעם אחת מרן אומר שצריך הגעלה, איך אנחנו ניישב את הדבר הזה? איך? יפה, התשובה שמביא הגאון מבינה, יש הבדל אם הוא בלה היתר או בלה איסור. חמץ זה נקרא היתר, היתר. וכיוון שהמחבד הוא בלה חמץ, אני יכול להגעיל אותו. אבל אותו דבר, מחבד הוא בלה בסד הזה, צריך יהיה לו ליבון. כך אנחנו מיישבים את השולחן ערוך. אבל זה במחבת רגיל. מחבת טפלון אין לו שום היתר, כי אתה לא משתמש בו בכלל על ידי שמן. אז פה בסדר? אם בלה היתר, אז זה יותר קל. אנחנו מקלים לומר שמספיק לו הגעלה. טוב, אני אגיד לך מה המקור לזה. הוא שואל מה הסברה. יש בגמרא בפסחים, בדף עין וב. שם הגמרא אומרת, בזמן בית המקדש היו לוקחים את הקודשים והיו צולים את זה, היו צולים את הבשר והכהנים היו אוכלים את זה, ויש לנו הלכה שאוכלים את זה ביום מסוים, אם זה נשאר יום ולילה זה נהפך לנותר. שאלה גמרא, אתה צולה את הקורבנות, הכלי הזה הוא בלה עכשיו, בלה בשר, עוד מחר מחותיים הוא נהיה נותר, אתה מבשל, אתה עוד פעם צולל שם בשר אחר, איך מותר לאכול נותר? הרי אדם שאוכל נותר הוא עובר על איסור כרת. כך שאלה גמרא, תרצה גמרא, מה הבעיה? אני עושה לו, הרי אנחנו למדנו דבר שהוא בלה בחום אש, הוא חייב ליבון. מתי מועל עגלה? דבר שבלה במשקה, אבל דבר שבלה בחום אש צריך ליבון. כך שאלה גמרא, ברב אשה, איפה יעקב? רב אשה, רב אשה בא ותרץ צירוץ, שים לב, יש לך ניצוץ של רב אשה, אתה בא רב אשה ותרץ צירוץ, יש הבדל אם הוא בלה היתר או בלה איסור. מה הכוונה? הבשר הזה, הקודשים, זה היתר, זה היתר. למה? שאני צליתי עכשיו את הקודשים האלו עכשיו בכלי הזה, זה בשר, זה בשר היתר, מותר לאכול את זה, אז זה נקרא היתר. דבר שהוא בלה בהיתר הוא לא חייב ליבון, אפילו הגעלה. אבל דבר שבלה איסור, כגון מה, אם הצלי הזה זה צלי של גוי, הוא בלה בשר שנבלה וטרפה, הצלי הזה צריך ליבון. וזה רבותיי הנפקמינה הגדולה, האם מועיל להכשיר תבניות? אדם רוצה להכשיר תבניות, האם מועיל או לא מועיל? מועיל או לא מועיל? לפי דבריך זה אמור להועיל, כיוון שאתה אומר שזה בלה היתר, כיוון שאתה אומר שהחמץ זה היתר, אולי ניקח את התבניות ונעשה לו הגעלה. כי הרי הגמרא, רגע אני שואל, כי הרי הגמרא אומרת כל דבר שהיתר, אם זה בלה היתר הוא לא צריך ליבון, אפשר להגעיל אותו. האם נאמר דבר כזה שהתבניות האלו אני יכול להתיר אותם על ידי הגעלה? בוודאי שלא. ולמה? כי מרן, עוד פעם, כי לא ברור שהחמץ זה היתר. מי אומר החמץ זה היתר? זה הרמב״ם, זה הראב"א, זה רבנו תם, זה הרבה ראשונים כך סוברים. שהחמץ... מה? בעדים.
תנור, האם הרי תנור הוא בלה בחום, הוא בלה ביבש, במקר הדין תנור, אני צריך לעשות לו מה? ליבון. יפה. אז בואו אני אגיד לכם. הלכה רווח על מה אנחנו עושים היום, תנור שהשתמש בו בחמץ, אתה מנקה אותו טוב טוב, מחכה 24 שעות שיהיה פגום, מסיק אותו כמה זמן, חצי שעה, שעה, מסיק אותו לחום הכי גבוה, ואנחנו אומרים שמותר להשתמש בתנור הזה. זה הלכה למעשה, אבל זה לא לכתחילה. זה לא, ממש לא לכתחילה, ואני אסביר למה לא לכתחילה. כי התנור הזה, הרי מכר הדין זה היה אמור להיות טוב. למה? איך אני אומר? כי בולעו כך פולטו. הרי התנור הזה באיזה חום בלה? מקסימום, תשאל את האישה, את עושה לי עוגה, כמה חום את שמה? תגיד לך 200, 250. בסדר, אם זה בלה חמץ ב-250 מעלות, אז מה הבעיה? אני עכשיו גם כן שמה, מפעילה אותו 250 מעלות, כי בולעו כך פולטו. אם כן, לכאורה, מה צריך להיות? שהדבר הזה יהיה מותר. וככה יש פוסקים שמתירים, יש בתשובה של הרב וייס, אבל הרבה פוסקים גם אוסרים את הדבר הזה, ואני אסביר למה. כי בולעו כך פולטו, אני אומר את זה בהגעלה. מה הכוונה? בהגעלה. דבר, כלי ראשון שבלע ברותחים, אז כמו שהוא בלע בכלי ראשון, הוא גם יפלוט בכלי ראשון. ליבון, בליבון אני לא אומר כבולעו כך פולטו, בליבון אני אומר שהליבון הוא לא מוציא את הפליטה, אלא הוא שורף את הפליטה בתוך המתכת. הוא לא מוציא את הפליטה, הוא שורף את הפליטה. כיוון שהוא שורף את הפליטה, לא יעזור לי חום של 250 מעלות כמו שזה בלע. כי בולעו כך פולטו, אתה אומר את זה בהגעלה, אבל בליבון אתה לא יכול לומר כי בולעו כך פולטו. לכן יש הרבה פוסקים, אם זה הרב אלישיב, אם זה יגרות משה, עם הרב אוירבך, אני אגיע, אני שמח, אני אגיע איך מנקים אותו, לא יעזור אם תסיק אותו שעה שלמה וכו'. אני אקצר, הלכה למעשה, מי שרוצה להקל בדבר הזה, יכול להקל. הטוב ביותר, אם אדם יכול לקנות תנור לפסח, הנה מה טוב. אם אדם הזה לא יכול, ינקה את התנור טוב, טוב, טוב. 24 שעות לא יכניס לשם חמץ בתנור, לא, כן. לאחר מכן יסיק אותו לחום גבוה, ואז התנור הזה קשר לפסח לכתחילה, אבל לא למהדרין, אבל זה לכתחילה, אפשר להקל. אבל עוד פעם, תבניות אין להם שום היתר, צריך לקנות תבניות חדשות. מה? מה ההבדל בין התבנית לבין המחבד? השאלה השפעה, מה ההבדל בין תבנית לבין המחבד? התשובה, המחבד זה בולע במשקה, והתבנית, והתנור הוא לא בולע במשקה, הוא בולע ביבש. רק למה כן אני אקל? הרי, למה כן אני אקל? אנחנו מקלים את תנור, להסיק אותו. כי אנחנו א', כמו שאתה אומר, זה רק על ידי זיעה. ריחה, לאו מילתא. וגם כן, יש פוסקים שאומרים לך, שזה נקרא יתרה בלה. לכן מי שרוצה להקל יכול להקל.